סיפור נוסף שאני זוכר מהעוצר בחברון, היה יום של בגרויות לתלמידי התיכון, ויש עמדה ששומרת על שערים 4 ו-5 של הקספה המערבית, היא גם נקראת 4-5, ועליה שמרנו באותו בניין שהעמדה נמצאת מתחתיו, בקומה אולי האחרונה או אולי אחת לפני האחרונה גרה משפחת ג'אברי. משפחת ג'אברי הייתה די מוכרת, כולנו הכרנו אותם, הוא היה אבא, היו לו הרבה בנות, יכול להיות שגם ילד קטן, אבל אני לא בטוח, והבנות שלו היו בגיל תיכון. הודיעו לנו בקשר שיש עוצר ואמרו, חברים, אף אחד לא יוצא. גם אנחנו יודעים שיש היום בגרויות, גם החבר'ה של הבגרויות לא יוצאים לעשות בגרות. אין, יש עוצר. יורד את הבת של ג'אברי, כולה לחוצה. עכשיו, אני מכיר אותה, אני מכיר אותה טוב. היא יושבת על העמדה, האבא שלה בלילות היה שם לנו רדיו קטן כדי שנשמע, כדי להעביר לנו את הזמן בכיף. היא יורדת כולה לחוצה והיא מדברת בעיקר ערבית, כי העברית שלה לא הייתה טובה, האם בכלל. והיא אומרת שהיא נורא לחוצה ושהיא חייבת להגיע לבגרות, והיא כבר מאחרת, והיא למדה כל הלילה, וזה לא ילך עכשיו לפח וזה. עכשיו, נכון, יש עוצר. ונכון, אסור לתת להם ללכת. אני מכיר את הילדה הזאת. היא לא תעשה שום דבר. היא לא... לא יודע. משום מה, פתאום כל הפקודה הזאת לא נראתה לי הגיונית. לא היה נראה לי הגיוני שאני אמנע... אני אמנע מהילדה הזאת לגשת לבגרות שלה בגלל שמישהו החליט שהיום קצת מסוכן. זה חברון, כל הזמן מסוכן. בקיצור, נתנו לה ללכת. אני חושב שלא עברו יותר מ-20, אולי 25 דקות, שהיא חזרה כולה בוכה אלינו, מפוצצת, אדומה, וכאילו בוודאות היא קיבלה מכות ממישהו. אנחנו היינו נורא נסערים, לא הבנו כל כך מה קרה, היא לא הסכימה להחליף איתנו אפילו חצי מילה, והיא עלתה מיד הביתה. מאוחר יותר בדקות הקרובות הבנו שבהמשך של אותו כביש נמצא השמירה על שער 6 לקספה המערבית, שהוא בדיוק מול מערת המכפלה. ומי שממונה על האזור הזה זה מג"ב. הם פשוט תפסו אותה ופוצצו אותה במכות. את הילדה המסכנה הזאת, בת 15, 16, 17, מחריד. פעם השנייה שנכנסתי הקספה המערבית, זה היה בפטרול, ופתאום זה יום, הפעם הראשונה הייתה בלילה, אז אתה מסתובב ואין כל כך אנשים, אתה מאוד מפחד, כי בחיים לא היית בסיטואציה כזאת, ולא הסתובבת באזור כזה, בטח שלא כל הלילה, בטח שלא שאתה חשוף כל הזמן וזה, אז זה עדיין נורא מלחיץ. הפעם השנייה שהיא ביום, ואתה בעצם נתקל באוכלוסייה שחיה שם, היא שונה בתכלית. כאילו, זה עדיין מפחיד, אם כי קצת פחות. ואתה כאילו, ההרגשה היא שאתה משחק בחיילים, בזמן שחיים שלמים מתנהלים מסביב, החנויות פתוחות והילדים מתרוצצים, והחיים ממש מתרחשים שם. ויש משהו, יש מושג בצבא שנקרא לפתוח זיג. זה אומר שאם אתה מגיע לפינה, אז אתה מצמיד את הקנה של הנשק ופותח ככה לאט לאט, כדי שאם מישהו מחכה לך בצד השני, אז אתה מוכן לקראתו. ואני זוכר שפתחתי שם זיג ופותחים אותו ככה מהר, ופתאום אני מוצא את עצמי מקנה מול ילד בן 4, אולי 5, ילד קטן. והוא עומד מולי כולו בשוק, והוא ככה, הוא עזב את מה שהיה לו ביד, והוא הסתכל עליי ככה, הוא נורא פחד, כי אני מכוון אליו נשק. וגם אני פתאום ככה התנערתי מהמקום שבו אני נמצא רגע, ואני אומר, מה, אני מכוון פה נשק על ילד, כאילו, ילד קטן, ילד שעוד לא מבין, ואתה רואה לו את הפחד בעיניים, וזה זה קשה, זה מחלחל, ואני חושב שבאותו רגע הבנתי, לאיזה מקום הגעתי, ומה... אולי עוד לא כך הבנתי מה אנחנו עושים פה, אבל הבנתי איזה מציאות אנחנו יוצרים שם, שזה מאוד עצוב. אפשר לומר בגדול יותר, שלחברון הגעתי לצבא בכלל, הגעתי עם דעות מהמרכז שמאלה קצת, אבל כי זה הדעות שקיבלתי מהבית, לא ידעתי למה. ואחרי חברון ידעתי בדיוק למה. ידעתי בדיוק למה אני חושב שככה וככה, ובדיוק למה אני חושב שככה וככה, כי יש פה אוכלוסייה שלמה שדורכים עליה ומשתינים עליה ומחרבנים עליה בקשת.
וזה עצוב.